כשמבקשים ממשטרת ישראל נתונים על ממדי אלימות שוטריה, מקבלים ניסיונות התחמקות. המשטרה שמצטיינת בהצגת נתונים על מלחמתה בפשיעה לא יודעת לספר כמה מקרי אלימות שוטרים היו בשנה או בשנים האחרונות. כאשר שוברים לך גב, כאשר שוברים לך 4 צלעות ב3 מקומות, אתה מרגיש שאתה הולך למות. כשמבקשים מהמחלקה לחקירות שוטרים במשרד המשפטים נתונים על מספר התלונות נגד שוטרים אלימים, גם שם חוסר אונים מוחלט. ושארית כוחותיי, אני שוב צועק, יש לכם טעות, כל השיניים שבורות, כולי מדמם. ובכל זאת, מקרי האלימות שנציג לכם השבוע לא זקוקים לסטטיסטיקה. איך ששמתי את היד על החזה שלו, ראיתי מהר צ'קצ'ק את היד, הוא נתן לי גוף לפה, ללסת. הרגשתי את הלסת מתפרקת. סיפורים של אזרחים תמימים שנפגשו עם זרועו האלימה של החוק. משכיבים אותי על הכביש, הראש שלי על השפת מדרכה, וחופטים בי. מכות רצח. שוטרים שמתאמים עדויות כדי לתפור תיקים לאזרחים. יושבים על אותו שולחן, מתאמים עדויות, אחד מזכיר לשני מה היה. לאזרחים שכמעט וישבו בכלא במקום השוטר האלים. תקיפת שוטר בנסיבות מחמירות, תקיפה חבלנית, איומים. אזרח שחוטף מכות משוטר, קשה לו מאוד להוכיח בבית המשפט ששוטר סתם כך עיקה אותו. אלימות שוטרים, זה התיק שלנו השבוע. משרד עורכי הדין הקטן והמבולגן הזה בתל אביב משמש מוקד עלייה לרגל לאזרחים שהותקפו בידי שוטרים. עורך הדין פיני פישלר ידוע במלחמתו נגד שוטרים עבריינים. החל מהעבירות תנועה שהוא מתעד מדי יום במצלמתו, וחלה במקרה השפלה והאלימות קשה כנגד אזרחים. כל נייר כזה זה ניידת שחנתה בניגוד לחוק. אני צועק שהמשטרה שלנו, או יותר נכון, שוטרים במשטרת ישראל, הם שוטרים אלימים. הם שוטרים מתוסכלים, שמוציאים את הזעם שלהם לעבר אזרחים תמים חפים מפשע. לכן האזרח דוקטור אלכס פייגין, תמים נורמטיבי, יכול היה להיות רופא המשפחה שלכם. רופא הכירורג עלה לארץ לפני 16 שנה, והיום הוא עוסק במתן סיוע לחולים סופניים. איך אתה מרגיש? פייגין עובד כל יום, כל היום עם חולים שהמוות עורב להם מעבר לפינה. רק לפני 6 שנים, גם הוא חש שהסוף קרוב. האירוע הזה שנה לי את החיים. כאשר אתה נמצא על סף המוות, אתה מתחיל לחשוב. כשדוקטור אלכס פייגין מדבר על סף מוות, על אירוע משנה חיים, הוא לא מתכוון לזיכרון מהמלחמה, גם לא לצלקות מתאונה קשה. דוקטור פייגין מתכוון למפגש הקשה שהיה לו עם שוטרי משטרת פתח תקווה בשנת 2004. אתה רופא. איך הגעת למצב שבו אתה שוכב על הרצפה והשוטרים של פתח תקווה קוראים לך את הצורה? קראו צורה, כמעט הרגו. לא קראו צורה, כמעט הרגו. הכל החל בערב נעים בביתו של דוקטור פייגין ורעייתו, שערכו זוג חברים לארוחה טובה. אכלנו ארוחה, ישבנו. ככה התחיל הערב. וגם שתית. כן, ברור. איך זה אפשר לשבת בשולחן רוסי בלי שתייה? אי אפשר. כאשר הגיע הזמן להיפרד, אז נסענו לחבר שלי הביתה. דירת החבר הייתה במרחק של 3 דקות נסיעה מביתו של דוקטור פייגין, והרופא מחזיר את זוג החברים אל ביתם. השעה הייתה אז סביבות 10 בערב. כאן זה היה, עוד לא היה בניין הזה. אז בשנת 2004 מנסה החבר לשכנע את הרופא לישון אצלו ולא לנהוג הביתה. הוא עמד כאן, כן. ככה היה עם האוטו בדיוק. ככה אני מדבר איתו, ופתאום אני שם עין שהוא איננו. אני מסתובב אחורה עם הכתף ומקבל איזה בומבה מכה בראש. קפצתי והתחלתי לצעוק, מה אתם עושים, מה קרה, ולתקוף אותם ממנו. בשלב הזה פייגין וחברו לא מבינים מי השניים שתוקפים אותם בלי סיבה נראית לעין, לבושים אזרחית, עדיין לא מזדהים. מישהו אמר שוטר, מישהו אמר משטרה. לא אמר לא שוטר, לא כלום. אני דחפתי פעם, דחפתי שני, גם הוא משהו מנסה. ופתאום אני שומע מהצד צעקות של אישה, משטרה, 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 משטרה. רק באותו שלב מבינים שני החברים כי האזרחים שאיתם הם מתקוטטים הם בעצם שוטרים וקופאים על מקומם. אותי תפסו ככה בחולצה והתחילו למשוך. בוא איתנו. התחלתי להתנגד. אמרתי, תסבירו מה קרה, למה? אתה לא מבין למה, וכאן כבר הלכו מכות. בשלב הזה מתחילה אחותו של החבר לצלם את האירוע. הנה נראה אלכס כבר עצור על ידי כוח המשטרה המתוגבר שהגיע למקום. מהעבר השני של הכביש דוקטור פייגין כבר אזוק מאחורי גבו על הרצפה, מוכה שוב ושוב על ידי השוטרים. הנה בעיטה. הנה
מאגוף. הנה זוג אזיקים נוסף שבו נעשה שימוש לחבטות בגופו של הרופא. הזעקות האלה זה זעקות שלך. כן. הנה, ראינו בעיטה אחת. בעיטה אחת מתוך כמה? 10. כן. אחד מחזיק אותי ושמשון. מפוצץ אותך בביתו. כן, ואחר כך... אתה כבר באזיקים כאן. אני באזיקים, אבל יש לו עוד סוג אחד שאיתו הוא ממש תוך להשתמש על הראש שלי. לא! המשטרה תוכל לתת לכם כל נתון סטטיסטי, מקרה רצח, מעשי שוד, חטיפת תיקים. רק נתון אחד המשטרה לא יכולה או לא רוצה לתת. מספר מעשי האלימות בהם היו מעורבים שוטרים. בהיעדר נתונים פורמליים הזמנו מחקר סטטיסטי בו שאלנו מדגם מייצג של הציבור האם אתה או מישהו מבני משפחתך חוויתם באופן אישי אלימות מילולית או פיזית משוטר במשטרת ישראל. 18% השיבו שכן, 1 מכל 5 אזרחים חווה בעצמו אלימות משטרתית. שאלנו באיזו מידה אתה מסכים או לא מסכים ששוטרי משטרת ישראל אלימים. 29% השיבו מסכים, 30% השיבו מסכים מאוד. כמעט 60% בסך הכל חושבים כי משטרת ישראל אלימה. את שאלת השוטר האלים מנסה המכון לקרימינולוגיה באוניברסיטה העברית לפענח, משתדל להבין מה מביא את חולי המדים להפוך אזרחים תמימים לחולי פנים. שוטר מגיב באלימות כאשר הוא מתוסכל, כאשר הוא מרגיש מאוים, כאשר הוא מרגיש שהוא לא מסוגל להתמודד עם המצב. זה לא רק תפוחים רקובים בודדים ביותר? גם אני הייתי תם כמוך וחשבתי שמדובר בתפוחים בודדים. מדובר בארגזים שלמים, והפיקוד הבכיר של המשטרה יודע את זה. תפוחים בודדים או ארגזים, עדיין נשאלת השאלה מה הופך מפגש שגרתי עם אזרח להתפרצות מטורפת של אלימות. עורך דין יאיר רגב, קצין לשעבר ביחידה לחקירת פשעים, סבור שהבעיה נוצרת כאשר שוטר מתוסכל הופך את הכוח שמקנה לו החוק לשכרון כוח, ואוי לאזרח שיעז לפצות פה. אזרח שמופתע מהתגובה הזאת ומגיב חזרה עלול להיפגע קשה מאוד, כי השוטר משתמש ביותר כוח ובעוד יותר כוח, ולוקח אותו למצבים ומקומות ששם הוא יכול לחסל איתו את החשבון. בתוך תחנת המשטרה, בתוך איזה חדר. זה בדיוק מה שקרה עם דוקטור פייגין. גם אחרי שהובאו שני החברים לחקירה בתחנה רחוק מהמצלמה, נמשכה ההתעללות מצד שוטרי פתח תקווה. 3 שוטרים הוציאו אותי לפרוזדור והתחילו להרביץ. צועק פעם אחת, יכולים מכות עוד כמה פעמים. צועק עוד יכולים מכות. אתה קצין בצה"ל? איזה קצין אתה? פח וזורקים לך בפנים את התעודת חוגר שלך. זורק לי ככה חוסר בפרצוף. אתה שואל למה, מה? כי אתם רוסים מסריחים. אני כבר לא יכולתי לדבר. אני פשוט שוכב, כל מילה, כל נשימה לקחת כל כך קשה. אתה מרגיש שאתה הולך למות. צילומי הרנטגן של דוקטור פייגין שצולמו בבוקר למחרת מספרים את כל הסיפור. שברים בעצם הזנב, שברים ב4 צלעות והטיפול הרפואי שנמנע ממנו במשך כל אותו לילה ארוך. ראית פעם שעושים סיטי למישהו באזיקים? לא, אין דבר כזה. אז תתפלא לשמוע. יש. במשטרה מתוקנת הייתה מתרחשת רעידת אדמה סביב תמונות כאלה, אבל במשטרת פתח תקווה נתנו לדוקטור פייגין חבטה קשה נוספת למזכרת. העמידו אותו לדין בגין תקיפת שוטר, בכתב אישום שלדבריו פוברק מתחילתו ועד סופו. לא שוטרת ניגשה אליך ראשונה, במדים, לא אמר לך משטרה, ולא נתת לה מכת אגרוף? זה שקר. זה שקר. זה כתב אישום שבו יש שקרים? המשטרה הגישה כתב אישום שקרי? דוב. כל התיק הזה תפור בחוטים לבנים. מול כל עדויות השוטרים וחשש לאבד את רישיון הרופא שלו, נאלץ דוקטור פייגין להגיע עם המשטרה להסדר טיעון. הוא העדיף שלא להילחם על חפותו וצדקתו בבית המשפט. אחד מהסיבה העיקרית שאני עליתי ארצה, כי לא רציתי לחיות ברוסיה, בברית המועצות לשעבר. בגלל אותו סיפור ששם יכולים לך לעשות הכל. מתברר שגם פה זה אותו דבר. פשוט ככה.